מחמלקת מטבח. שעוזק. כן, היחד מחמלקת חייה פעלה. לא. תגלי פחמנו, חד שעה... מחמלקת. לא, לישן עדין, יד כית בשלום מנן. מה בו זכרה, בעברית אולי בלישן עדין? מה דיבן בלישן עדיני? אה. בסטוב, חשוב. כבר מה חקדתי, מה אמרה לי, צהרנה, איזה פסחה, גוזילה גוסקה. מה אתה אומר? איזו הוועד, וועד גמרי דדנה, דד עידה דני. דד גיבי ו... חביב שמוני. למה חכי, אתה אני לק בן אמרה נעשה מהיד נעשה. לא. איזו הוועד, דד חורז עיריית ירושלים ואוהלו. וזלו, תמייני לו מן עיריית ירושלים, אבל לק בתורי ומרוקנאי, מרוקנאי גוזי, בסר פסחה, ליל פחלס פסחה, גוזי נדון, מימון נדון. ואחנן, בדיוק בדוועד הגוזחווה, צעירני. אני כתכן יאללה זורה ואוהלי, חגר ינטריגר, כתכן דזולו כולו גוזלו צעירני, בדיוק מוטו גוזי ומרוקנאי, בדוועדה. בדיומת מימונה. יומת מימונה. חלוסו הפסחה, יום אחרי עדת פסחה, גנפק או גוזי ואלנה, גוזי וסעירנה. בז לגבי ונסוס, עוזי ונסוס עמד מרוקנאי. ועיריית ירושלים לסווה ביתווה, מעינה והמת דניה והמת דניה, עבד חגר. אז גם פלגת שאתה תדניה מעינן, פלגת שאתה תדניה מעינן. בחי אחנן... אני לכן תומה אחנן כושלן מן פסחה אוזלן בליל סוכות, בסר סוכת. אני ככה שאני גרלתי. שכן סהרני זה חג הקציר. גוזיבה בדיוק, חלוסו הפסחה, גמנבה. שבוע עוד ארבי ותשעה יומסה, ודניה יומסה גוזיבה פסחה. דניה, מה אתה אומר, אכחלס פסחה, גוזיבה סעירני. איך הכלוב לדוניה, אני כן. אתה, מה לזם עוזך, אתה יודע, מדרך לה, סעירני, קם פסחה? נה, שצריך מג'רי לרשו. חשבי, פעמה גוזיבה נה, אני את גוזי, אתה בסוכות, פעמה גוזיבה בסוכות. כי את כמה גרי גוזי והסעירני בצוקות כושלים אותך? אין מה מן סעירני אלא. סעירני, בדלשן דידי דיוג, גמרי פיקניק אלה. פיקניק נפקי ואלווריה, מה אתה איבוך נפקת אלווריה מוטרה? מוטרה, או גורגומיאסה. גורגומיאסה, או פוחה, כולו כפי ריבה, כולו שואלה כפי ריבה. ילעין וזח לה ילעין בפסחה ילעין ובחזח לה בוזח הפיקניק מרזז ילעין בח לה ובשטח ומתנח ילעין תודה